המים. סיפרם. נונים. ליקוטי. משקפיים. סיפרם של בינונים. אחיי ורעיי היקרים ביותר. אנחנו אמרנו אתמול שאנחנו מתחילים, שאנחנו לומדים את התניא היומי. כלומר, אותו הפרק או הקטע בתניא שמחולק התניא לשנה שלמה, ל-365 יום, וכל יום יש את הקטע המיועד לאותו יום, שלומדים אותו בכל העולם חסידי חב"ד. אז אנחנו היום מתחילים פרק מ"ג במסגרת זאת, וזה נמצא בעמוד סמך, עמוד 122 בספר התניא. מתחילת הפרק. טוב, אתמול למדנו שיש שניים, בעיקר בפי רוב, שתי רמות של עירה, עירת השם. עירת השם הטבעית, הנרכשת על ידי זה שאנחנו יהודים, שזה עובר לנו בגנים. בנשמה היהודית שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים גם את העירה הטבעית הזאת, זאת נקראת עירת תתא, עירה תחתונה. ויש עירה אלה, עוד מעט נראה איך אפשר להשיג את העירה אלה ומה היא נותנת. ואילו, עירת תתא היא המניע של כל יהודי לקיים מצוות וללמוד תורה. כלומר, למה יהודי באופן... יהודי שלמד, שחונך לתורה ומצוות, למה הוא מקיים ביום יום? הוא מקיים את זה כי יש לו עירה טבעית ואהבה טבעית. זה נקרא בתניא עירה מסותרת, מוסתרת, או באהבה מסותרת. אז אמרנו שהאהבה הזאת והעירה הזאת הם המניעים שלנו ביום יום, בפשטות, בלי להתעמק. ללמוד תורה ולקיים מצוות. במיוחד שיהודי לא רוצה להתנתק מריבונו של עולם, גם אם הוא לא מודע לזה, אם הוא בא, מגיע לסיטואציה שהוא עומד להתנתק מפני הקדוש ברוך הוא, אז לא, חס וחלילה הוא לא רוצה להתנתק. זה דבר טבעי שמוטבע בטבעו של כל יהודי. היום אנחנו נלמד על הבדל בין עירת תתא לעירה עילה, ואיך מגיעים לעירה העליונה הזאת. כל זה כדי להסביר את הפסוק, הפסוק שאותו רוצה להסביר בעל התניא בספר התניא, שזה על הפסוק, לא בשמיים היא התורה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. לעשות, קרוב אליך הדבר מאוד. למה? כי ליהודי יש מניע פנימי של יראת השם ואהבת השם. אז לכן קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. טוב, אז היום נתחיל את הפרק, פרק מ"ג. והנה עירת התא הזו, שהיא לקיום מצוותיו יתברך, בבחינת סור מרע ועשה טוב, זאת אומרת, לעשות את המצוות ולהימנע מאיסורים, אמרו, אם אין עירה, אין חוכמה. זאת אומרת, אם אין את העירה הזאת, אין חוכמה, אין מצוות, אין דרך ארץ, אין לימוד תורה. החכמים אומרים כאילו שני דברים סותרים. מצד אחד אומרים, אם אין עירה, אין חוכמה. ומיד אחרי זה אומרים, אם אין חוכמה, אין עירה. אז מה מתחיל? מה איך מתחילים? אז את הסתירה הזאת כאילו הולכים להסביר.
יש בה בבחינת קטנות ובבחינת גדלות. בעירה יש גדלות וקטנות. דהיינו, כשנמשך את בחינת עירה זו מהתבוננות בגדולת השם, אדם מתבונן ואומר, וואו, עיר ממה לכל אלמין, מארץ לרקיע מלך תף קוף שנה, ובין רקיע לרקיע כך וכך שנים, רגלי החיות כנגדם, כולם, וכן הלאה, וכן השתלשלות כל העולמות למעלה, מעלה, הדרום המעלות, אף על פי כן, למרות שהוא מתבונן בכזה גדלות הבורא, אף על פי כן נקרא עירה זו עירה חיצונית ותתה מאחר שנמשכת מעולמות. אבל אמרנו שכשאתה מקבל מרות של מלך, אתה מקבל מרות של המהות של המלך. למרות שהוא הולך עם בגדי מלכות, אבל הבגדי מלכות הם רק קליפה חיצונית, זאת אומרת לבוש חיצוני של המלך. אבל אתה יודע שבתוך הלבוש החיצוני הזה יש מלך שיש לו סמכויות. אז גם אם אנחנו מתבוננים בעולמות, בספירות, במלאכים, בטבע, אז זה הכל, הקדוש ברוך הוא מלובש בכל זה. אז זאת אומרת שזה, אתה מתפעל מהלבוש של המלך. אשר המלך מסתתר ומתעלם ומתלבש בהם להחיותם ולקיימם, להיות יש מאין. רק שהיא השער והפתח לקיום התורה ומצוות. זאת אומרת, אם אנחנו מתבוננים בגדלות השם, זה פתח לשמירת תורה ומצוות. אך העירה היא לה, על יש עירה עליונה, שנקראת עירת ירי בושת, עירת בושת, למחל אנחנו מתביישים מגדלות השם. וזאת עירה פנימית שנמשכת מפנימיות האלוקות שבתוך העולמות. ועליה אמרו, אם אין חוכמה, אין עירה. זאת אומרת, יש עירת הרוממות. כשאתה ירא מהקדוש ברוך הוא, מהטבע, מההופעה שלו, זה דבר אחד, אבל אם אתה ירא מהקדוש ברוך הוא... אני בטלת את הקדושה! זאת אומרת, למשל, אני תמיד נותן לעצמי משל שעמדתי פעם בצוק בשפת הים, צוק גבוה, אני חושב בנתניה יש צוק גבוה מעל הים. ואתה עומד מעל הצוק מתחתיך הים, ואתה רואה את האינסופיות של הים, נעתק את הנשימה מרוב הגודל הזה, העוצמה הזאת, אתה מרגיש פתאום כלום, וזה רק לבוש של הקדוש ברוך הוא. אז כשאדם מתחיל לקיים מצוות וללמוד תורה, וואו, אז יש לו התרגשות והתפעלות מאינסופיות של השם, וזה הוא יכול להרגיש רק אם הוא מקיים תורה ומצוות. על ידי קיום תורה ומצוות, שאנחנו מתחברים לרצון של הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יכולים לזכות לעירה עילה, לעירת הרוממות. אז הנה, אחרי הנקודה, אך עירה, העירה עילה, שזה עירי בושת, ועירה פנימית שהיא נמשכת מפנימיות האלוקות שבתוך העולמות, עליה אמרו, אם אין חוכמה, אין עירה. קודם חוכמה, מה זה חוכמה? חוכמה זה קיום תורה ומצוות, לימוד תורה. אז זה ככה, אין סתירה. אם אין עירה, אין חוכמה, זה העירה הבסיסית שיש לכל אחד יהודי ויהודי. לא צריך לדבוננות מיוחדת. אבל אם אין חוכמה, אין עירה, אתה לא יכול להגיע לעירה עילה, עירה עליונה, בלי החוכמה, בלי תורה ומצוות. ומה זה החוכמה? היא כוח מה? העוצמה של מה? והחוכמה מאין תימצא. וזהו חכם, הרואה את הנולד, פירוש שרואה כל דבר, איך נולד ונתבע מאין יש, בדבר השם ורוח פיו בדבר. כמו שכתוב, ברוח פיו כל צבאם. והיא לזאת, הרי השמיים והארץ וכל צבאם, בתהילים במציאות ממש בדבר השם ברוח פיו. אם אתה מתפעל מהעירה עילה,
אם אתה מתפעל מאינסופיות, ואתה רואה כמה אפסות, שכל מה, כל מה שנברא, כל מה שיש, זה הכל מכוח בריאתו של הקדוש ברוך הוא, אתה מתפעל, ויש לך עירה עילה. ואז, הכל, כלום, הכל בטל. אתה רואה את אפסות המציאות, זו מציאות דמיונית. וזה באמת האמת, שכל המציאות היא ירוק, הכל לבושים של הקדוש ברוך הוא. והאמת היא הקדוש ברוך הוא שנמצא בתוך זה. אז הרי שהמים וכל צבא, בארץ וכל צבאם, בתהילים, במציאות ממש, בדבר השם ורוח פיל, וכלא ממש חשיבים, נחשבים ממש כלא, ועין ואפס ממש, כביטול אור, אור וזיו השמש בגוף השמש עצמה. כלומר, אם אתה מסתכל על האור של השמש, אז את, מה אתה רואה? אתה רואה את האור של השמש. קרני האור, השמש שמגיעים אליך בצורת אור. אבל בתוך השמש עצמה אין קרני שמש, זה האור עצמו. זאת אומרת, בשמש עצמה כאילו בטל הקרן, הקרן בטלה בתוך השמש עצמה. אז זה לא אומר שאין קרן שמש, אלא הקרן שמש, השמש היא כל כך עוצמתית, שבתוכה נבלה קרן השמש, כשהקרן השמש נמצאת עדיין בתוכו. באותה מידה, כשאתה מתבונן, הוא מבין, הוא מרגיש את עוצמתה של הטבע, את עוצמתו של הבריאה, שזה הכל לבושים של הקדוש ברוך הוא, אתה מבין ומרגיש וחש שבעצם הכל בתוך האלוקות זה הכל עין, כמו קרן השמש בשמש. ואל יוציא אדם עצמו מהכלל. זאת אומרת, אנחנו לא נקודה אובייקטיבית בכל הסיפור הזה, אלא אנחנו עצמנו מתבטלים בפני הקדוש ברוך הוא, שגם גופו ונפשו ורוחו ונשמתו בתהילים במציאות בדבר השם ודיבורו יתברך. ודיבורו יתברך מיוחד במחשבתו. וכנ"ל באריכות, בדרך משל. כלומר, אנחנו, טניה הביא בפרקים הקודמים, משל, מנפש האדם. לא יש לנו נפש, רוח, נשמה, ויש לנו שכל, ויש לנו ביטויים של הנפש, שזה מחשבה, דיבור ומעשה. אז דיבור אחד מביבורו ומחשבתו, דיבור אחד מהמחשבה שלנו, או מהשכל שלנו, או מהנפש שלנו, זה ביטוי חיצוני וקטנטן ביחס לנפש עצמה, ביחס לרוח עצמה. זאת אומרת שאנחנו יכולים, זה משל, אנחנו מביא דוגמה מעצמנו, בבחינת מבשרי איך זה אלוקה, מביאים דוגמה מעצמנו שכמו שאצלנו דיבור אחד הוא עין ואפס ביחס לנפש שלנו, לשכל שלנו, למחשבה שלנו, אז כל וחומר גדלות השם ביחס לביטוי החיצוני, הדבר השם, הלא כל הטבע וכל העניין נוצר על ידי דבר השם. דבר השם, עשרה מאמרות. זאת אומרת שהכל זה רק דיבור של השם, כי זה גילוי חיצוני וקטן של גדלותו האינסופית. וזהו שאמר הכתוב, הן יראת השם היא חוכמה. כלומר, איך אתה מגיע ליראת השם, עירה עילה, עירה רצינית, עירה עמוקה, אתה מגיע על ידי חוכמה. אך אי אפשר להשיג לעירה וחוכמה זו, אלא בקיום התורה והמצוות על ידי עירת התא החיצונית. וזהו שאמר, אם אין עירה, אין חוכמה. כלומר, אני מביא דוגמה ממנוע של רכב. המנוע של הרכב, אתה לא יכול להפעיל את המנוע הגדול אם אתה לא מפעיל את המנוע הקטן. אתה צריך מנוע חשמל, יש מנוע חשמל, שהוא אתה סוגר את הסוויץ', מפעיל את הסוויץ', המנוע הקטן פועל, ואז המנוע הקטן מפעיל את המנוע הגדול, ואז יש לך מנוע של רכב. מעין זה, יש לך את המנוע, שזה
שזה העירה הטבעית שנטועה בכל יהודי ויהודי מלידה, או מאז שהוא מתגייר, שזה ירשנו מאבותינו. העירה הבסיסית הזאת מפעילה אותנו ויכולה לגרום לנו לקיים מצווה ותורה תורה ומצוות, וכשאנחנו לומדים תורה ומקיימים מצוות, אנחנו יכולים להזדהות ולהרגיש את העירה העילה, עירת הרוממות, עירה להרגיש את זה שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל היצירה הזאת, בכל הבריאה הזאת, זה הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך. ואנחנו דרך הלבוש יכולים להגיע להבנת מציאותו. טוב, ברוך השם, למדנו את השיעור היומי, ואני שמח לראות כמה מהחברים היקרים, הנה אני רואה אתכם, ומאושר לראות אתכם, ומקווה לראות אתכם בקרוב. עכשיו, שישי שבת, אנחנו, אין שידור, אז אנחנו נלמד את הקטעים שישי שבת, ובעזרת השם, הקטע של שישי זה, הקטע של שישי, זה מאיפה שסיימנו עכשיו, עד, כן, טוב, הקטעים לא לפניי, לא חשוב, תתקדמו קצת פרק אחד נניח, וביום ראשון נמשיך בפרק היומי של יום ראשון. ביום ראשון פרק ממדלת. פרק ממדלת, אוקיי. אז אנחנו ביום ראשון, אז תגיעו עד פרק ממדלת, את המנה היומית סיימנו, תגיעו עד פרק ממדלת, ונרצה בעזרת השם עם ישועות גדולות. בעזרת השם הרב. נא להתפלל לרפואתו של ישראל מאיר בן מרים. תודה רבה. הוא מוסר לה שכן דש. להתפלל לה. תמסור דש. נחזור לחברות הרב. לישראל. נחזור לחברותה. נכון.